תוך כדי שאתה נותן לו את זה, זה יהיה מותנה בהסכמה שלו איתך. ואז במילה יש לו אינטרס להסכים איתך, בשביל לקבל את מה שנתת לו. לדוגמה, אם נגיד אתה אומר מישהו, תראה, אתה עם כל השכל שלך, ברור שאתה מבין שככה וככה. מה בעצם נתת לו? נתת לו מחמס שיש לו הרבה שכל, אבל אמרת לו, זה בתנאי שתסכים איתי ככה וככה. דוגמה, או נגיד, הרי מישהו כמוך, אתה נותן איזה מחמאה כלשהי, אז אתה אומר, ברור שככה וככה. זאת אומרת, מה השכל שבדבר? השכל שבדבר הוא ככה, תיקח דבר טוב, ערך טוב, ערך חיובי כלשהו, יתרון כלשהו, נגיד שכל, מראה, הבנה, ניסיון חיים, לא יודע, משהו כלשהו, תבדוק מה אתה רוצה שהוא יחשוב, אותו בן אדם, ותדחף משפט, שבעצם במשפט אתה אומר כמה דברים. אתה אומר לבן אדם מה שהוא רוצה לשמוע על עצמו, אתה אומר לו, אתה ככה וככה, מחמאה שהוא רוצה לשמוע על עצמו, מחמאה שהוא לא ירצה לחשוב את ההפך על עצמו, ואז דרך זה תדחף את מה שאתה רוצה שהוא יסכים איתך. נגיד, הרי אדם כמוך, שהוא מבין בזה ובזה, הרי ברור שהוא לא... עכשיו, מה האמת האמיתית? האמת האמיתית שהוא יכול להגיד, לא, אני מבין בזה ובזה, ואף על פי כן אני לא מסכים איתך. אבל אז הוא לוקח סיכון. כי אז יכול להיות שהוא יאבד את המחמאה שנתת לו. כי אז הוא מסתכן. כי אם עכשיו אתה אומר למישהו מחמאה, ואתה אומר, ואת תחשוב ככה וככה, במילה, הוא אומר, רגע, אני באמת חושב ככה, אבל אז הוא אומר, אוי ואבוי, אם אני לא חושב ככה, אז יכול להיות שאני לא מה שהוא אמר עליי. אתה כאילו כמו מצים לו, אתה כאילו מהם עליו, אבל תקשיב, תסכים ככה וככה, ואם לא, אתה לא מה שאמרתי אליך. זאת אומרת שבעצם אתה נתת לו לתועלת, וגרמת לו לא לרצות לא להסכים איתך. זה צד אחד של המטבע. אוקיי, זה הבנו? אתה נותן דוגמה, אתה. דוגמה על זה? כמו שאני אומר למישהו... חבל על הוידאו. חבל על הוידאו. אז כאילו אדם חכם כמוך היה רוצה לעשות את הדבר הזה והזה. או אם אתה אומר, ברור שאני חכם כמוך. עכשיו נגיד שיש לך נגיד סכסוך עם מישהו, ואתה הולך לבורר, לצורך העניין, ואתה רוצה לשכנע את הבורר שהסכים איתך. אז אתה כאילו צריך לפרגן לבורר, ודרך הפרגון, ולהתנות, כאילו ליצור כאילו משמעות שאתה מפרגן לבורר, אתה אומר לבורר כאילו, אתה כאילו אומר את התודה לפני שאתה צריך להגיד אותה. נגיד שהבורר אומר לך, אתה צודק, ואז אומר, תודה, נכון, אתה חכם, אני שמח שהבנת את זה. אתה יכול לעשות את זה הפוך, אתה יכול להגיד מראש כבר לתת לו את התשלום, אז לא נעים לו, כלומר הוא כבר שילם לי. לא נעים לי, מה אני יכול לקחת את התשלום חזרה, יכול להגיד לי שאני לא בסדר. זה בעצם הצעת לו את האינטרס. עכשיו, אותו דבר אפשר לעשות גם בצורה הפוכה. או בצורה שאתה נותן לו את התשלום, ואז הוא מפחד לאבד את התשלום, או שאתה עושה את זה הפוך. בקטע שאתה כאילו יוצר איום סמוי אם הוא לא יסכים איתך. מה זאת אומרת? אתה נגיד יודע מה הוא לא רוצה לחשוב על עצמו, פה מה שאמרנו קודם, זה תבדוק מה הוא רוצה לחשוב על עצמו, ותגרום לו לחשוב שהוא יכול לחשוב את זה על עצמו רק אם הוא חושב כמוך, או רק אם הוא עושה את מה שאתה רוצה. עכשיו יש את הווריאציה הפוכה. הווריאציה הפוכה היא שתבדוק מה הוא לא רוצה לחשוב על עצמו, ותגרום לו לחשוב שאם הוא לא יסכים איתך, זה אומר שהוא מה שהוא לא רוצה לחשוב על עצמו. לדוגמה נגיד, בן אדם לא רוצה לחשוב שהוא רע. אז אתה אומר, רק בן אדם רע חושב שככה וככה. עכשיו, אז מצד אחד הבן אדם יכול להגיד, לא נכון, אני לא רע, ואני בכל זאת חושב את זה. מצד שני, הוא כבר עכשיו צריך להתחיל להתאמץ, צריך להתחיל להסביר את עצמו. קטע הראשון, שם את הכותר, הבן אדם רע חושב ככה, אז אתה כאילו אומר, הרי אתה לא רע שתחשוב ככה וככה. אתה אומר שהוא, הרי אתה לא טיפש לחשוב ככה וככה, אתה לא רע לחשוב ככה וככה, מה? רק טיפש לחשוב ככה וככה. מה בעצם? אז הוא אומר, מה? אז הוא כאילו מפחד להגיד, רגע, אבל אני חושב ככה. הוא אומר, רגע, כי אז זה חלקי כשאני אגיד שהוא טיפש. הוא מפחד לקחת את הסיכון. אז הוא אומר, נכון, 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 ולמה הוא אומר את הנכון, נכון, נכון? כי הוא רוצה בעצם לקבל את האישור שהוא חכם. כי אנשים, מה חשוב להם יותר? מה האמת? או להרגיש טוב עם עצמם? להרגיש טוב. להרגיש טוב עם עצמם, אנשים לא אכפת להם מה האמת. זה לא מעניין אנשים פה מה האמת בכלל. אנשים בדרך כלל חשוב להם להרגיש טוב עם עצמם, והוא רוצה להרגיש שהם מפרגנים לו,
ובשביל שיפרגנו לו, הוא ימכור את כל העולם כולו, וימכור את האמת, ימכור את עצמו, לא משנה מה, כמה שירגיש טוב. אז זאת אומרת, זאת אומרת שיש פה שתי שכלים. אחד, תיתן לו טוב, ותגרום לו להבין שאם הוא לא יסכים איתך, הוא לא יעשה את מה שאתה רוצה, בעצם הוא יאבד את הטוב הזה. ושתיים, תשים לו כמו אקדח של רע. שכאילו שהוא יבין שאם הוא לא מסכים איתך, הוא מסתכם בזה שהוא ירגיש רע, מזה שהוא יחשוב על עצמו משהו מסוים, שהוא לא רוצה לחשוב על עצמו. אתה הבנת? במיוחד, אם אין זמן, נגיד שהוא צריך להצטדק, נגיד הוא רוצה לצייר את עצמו, להסביר את עצמו למה הוא אומר ההפך מהשבע שנתתי לו, מהגנות שתליתי בו, הוא צריך לנמק את עצמו. נגיד אם אין זמן, אז זה יהיה יותר מאלץ אותו. כי לא את ההזדמנות להסביר את עצמו. מה הוא אומר? הוא מוסיף עוד רמת תחכום מסוימת, הוא אומר. מזה אפשר להוסיף עוד רמת תחכום, הוא אומר כזה דבר. אם אתה נגיד אומר, חכם יחשוב ככה וככה, ואתה גם מנמק את זה, זה בכלל, כאילו עכשיו, מה הוא יכול לעשות? כי עכשיו הוא יודע שזה לא רק סתם אמרת שחכם חושב ככה, ונגיד לך לא נכון, אני לא חושב ככה, אלא אתה אומר, חכם יחשוב ככה, כי ככה וככה. או, יותר מתוחכן, אם אתה תגיד חכם יחשוב ככה, כי ככה וככה, אז איך שאתה אומר חכם יחשוב ככה, ואתה מתחיל להגיד כי, יגיד לך רגע, לא נכון, אז אתה עושה אחרת. אתה קודם כל אומר, בגלל שככה וככה, לכן חכם לחשוב ככה. ואז קודם כל הבאת את הטענה. אחר כך אמרת, ולכן חכם לחשוב ככה. טוב, כבר אמרת, אתה כבר הוכחת את ההוכחה. אבל הוא לא. קודם כל אמרת, אתה אומר, מאחר שככה וככה, לכן חכם לחשוב ככה. אתה מבין את ההבדל? כי אם אתה אומר, חכם לחשוב ככה, לא, אני יודע שאני אכפה את זה, אני אבל... אבל הוספתי עוד דבר. כי אמרת, כי אני אגיד לך, איך זה קפץ לי? כי אתה אמרת על זמן. עכשיו, הקטע שברגע שאתה אמרת, הוא צריך לנמק. אז נכנס לשכל של הנימוק. אם אתה מנמק את הסיבה שבגללה אתה תולה את השבח שלו או את הביזוי שלו בהסכמה שלך, אם אתה מנמק את זה, זה בעצם מקשה עליו עוד יותר להתנגד לך. עכשיו, אני עשיתי דיוק יותר מתוחכם, שאם אתה מביא את הנימוק בהתחלה, כי אתה יכול להגיד את הטענה, חכם חושב ככה כי, ואתה יכול להגיד בגלל שלכן חכם חושב ככה. אם תגיד חכם חושב ככה, הוא יכול מיד לא להסכים, תגיד לך לא נכון. בגלל שככה וככה, לכן חכם חושב ככה. ועכשיו זה הרבה יותר קשה להגיד לך לא נכון, כי הוא צריך להתמודד עם כל הנימוק שהבאת קודם. עכשיו, המוח של הבן אדם, איך זה קשור אליך, נגיד? אתה הרי לא כמונו, אתה איש אמת. איך זה קשור אליך? אז אני אסביר לך, זה קשור גם אליך. כל פעם שאתה חושב משהו, אתה צריך לבדוק עם עצמך, האם אני חושב את זה כי זה האמת, או אני חושב את זה כי זה גורם לי להרגיש טוב. אתה מבין מה אני אומר? הרי המנגנון מה שאני הסברתי עכשיו, הרי בסופו של דבר הוא אצל כל בן אדם אותו דבר. אלא אם כן, אתה באמת מודע לדבר. זאת אומרת, ברגע שאתה חושב משהו מסוים, אתה צריך לשאול את עצמך, איך המחשבה הזאת גורמת לי להרגיש? ואתה רוצה לדעת האם המחשבה שאתה חושב האם אמת או לא, אתה צריך לשאול את עצמך, איך המחשבה הזאת גורמת לי להרגיש? כשאני מרגיש כך, כשאני חושב ככה, מה זה גורם לי להרגיש? או נגיד לדוגמה שבנאדם יש לו ספק באיזה נושא, בנאדם יש לו ספק באיזה תחום, והספק הזה הוא לא יודע מה האמת, אומר האמת ככה, או ככה, ככה, או ככה, ככה, או ככה, אז בנאדם אחד מהדרכים לדעת מה האמת, זה ששואל את עצמך, איפה אני מרגיש יותר טוב כשאני חושב ככה או כשאני חושב ככה, איפה אני מרגיש יותר רע כשאני חושב ככה או כשאני חושב ככה, ואז לבודד את התחושה הזאת ולשים לב רגע, ואם זה ההפוך, אם כשהייתי חושב ככה הייתי מרגיש יותר טוב וככה הייתי מרגיש יותר, גם הייתי חושב את אותו דבר. בסופו של דבר, מה אני בעצם אמרתי? אני בעצם אמרתי שכשבן אדם מחליט החלטה, כשבן אדם חושב מחשבה, כשבן אדם משתכנע לעשות משהו, חלק מהסיבה שהוא עושה את זה זה בגלל שהוא חושב שזה האמת, אבל חלק מהסיבה שהוא עושה את זה זה בגלל שזה גורם לו להרגיש טוב או רע. מושפע מהטוב והרע. עכשיו, יש פה רמת תחכום עוד יותר גדולה, שלפעמים בן אדם, אם אתה תשבח אותו במשהו, בגלל שהוא יסכים איתך, לפעמים הוא יכול לעשות דווקא הפוך. למה? כי הוא ירגיש שזה כאילו מוציא אותו איש אמת. הוא כאילו יגיד, יש לי תועלת יותר גדולה מלקבל את, מלשקר אפילו. והעיקר לא לקבל את המחמאה, יותר מאשר להגיד את האמת, ואמר שהמחמאה תהיה נכונה. זה כאילו כבר עוד יותר מורכב. כאילו לפעמים יכול להיות שאתה תחמיא לבן אדם, ודווקא בגלל שהחמאת לו, דווקא בגלל זה יגיד לא נכון. אני אפילו מוכן שיקראו לי טיפש, העיקר לא להגיד ככה. ואז הוא מרגיש יותר טוב ממה שהוא חושב על עצמו, שהוא איש אמת או איש צדק או משהו,
יותר מהמחמאה שנתת לו שהוא חכם. אז מה עושים? לכן אתה צריך לבדוק מה הוא רוצה יותר לחשוב על עצמו. מה הוא יותר רוצה לחשוב על עצמו, מה הוא יותר? הוא יותר רוצה לחשוב שהוא איש אמת, הוא יותר רוצה לחשוב שהוא... ואז אתה גם יכול לעשות לו מניפולציה, להגיד לאותו בן אדם, שתי השבחים במכה אחת, אם הוא הסכים איתך, להגיד לו, תראה, לא רק שחכם עכשיו ככה, אלא שגם איש אמת עכשיו ככה. אתה נותן לו את שתי המחמאות במקביל לרעיון. שרים נתקלת באחד ממש מתוחכם, שהוא קולט שיש פה מניפולציה. שהוא שם לב שיש פה מניפולציה. אז הלך עליך. סתם. אז איך הוא יגיב כשהוא קולט שיש מניפולציה? למה שהוא יקלוט שיש מניפולציה אבל? תראה, זה שיש מניפולציה, אם אתה חכם, ברור שאתה רואה שיש מניפולציה. נגיד שזה אני עכשיו, אתה עושה לי את זה. אתה רוצה לדעת האמת? מה אני... אתה רוצה לדעת האמת? גם חכם... לא יכול להתנגד לזה. לא יכול, סתם, סתם, סתם. מה האמת? מה האמת? מה האמת? שחכם יכול להתנגד לזה. יכול, אבל איך? אבל באופן יחסי אתה בתוך השכל, ובאופן יחסי בשכל אתה מושפע ברצונות, אין מה לעשות. אתה לא מחפש רק את האמת, אף פעם. גם מי שמת, ביום יום הוא לא מחפש רק את האמת. כי אם יחפש כל הזמן את האמת, הוא לא יגדיר שום דבר. אז באופן יחסי אתה מזדהה עם רצונות. ודרך זה אתה יכול גם בבן אדם חכם לשלוט. אבל באופן יחסי, תלוי מה הוא רוצה יותר. אתה הבנת אתה? לגביך, הבנת מה אתה לומד מזה לגביך? מה שאתה לומד מזה לגביך זה כזה דבר. בכל פעם שאתה משתכנע במשהו, בכל פעם שאתה מרגיש שמשהו נכון, אתה צריך לשאול את עצמך, האם אני חושב שזה נכון בגלל שזה באמת נכון, או בגלל שזה גורם לי להרגיש טוב שאני חושב שזה נכון. עכשיו, בכל פעם שאני מלמד אותך איך לרמות מישהו, אני בעצם מלמד אותך איך מרמים אותך. איך אני מרמת עצמי? איך אתה מרמת עצמך? ברור, מי אומר קרוץ מעצמך? אני חושב שברמה הרגשית זה לא תופס, כן. מה לא תופס? כל הסיפור הזה. כל הסיפור הזה לא תופס, זה רע ראשי. כן. אולי כל הסיפורים האלה תופסים, תקציב, נגיד, כל הסיפורים האלה לא תופסים. ומה הוא עושה למניפולציה? כל הסיפור הזה, תכליל, כל הסיפור הזה לא תופס בכלל, כאילו אין קשר בין הדברים בכלל, אני אפילו לא רואה את הקשר. כן, ברמה הרגשית זה לא כאילו מה האמת או לא נכון. כאילו נכון או לא נכון, זה רגשי כאילו. ברגע שאין נכון או לא נכון, כאילו. לא, אבל אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו אתה רוצה, מה? אתה לא, אבל אתה לא רואה אמא שאומרת לילד שלה, תהיה ילד טוב ותאכל, זה לא אותו דבר. שאומרת לו, תהיה ילד טוב ותאכל, מה בעצם אומרת? אם אתה לא תאכל את הילד רע, מה זה לא אותו דבר? או שאומרים, תהיה גבר ותעשה את זה, זה לא עושים עליך את המניפולציה הזאת, שבעצם אומרים לך, תקשיב, אם לא תעשה את זה, אתה לא גבר, זה לא אותו דבר, זה בדיוק אותו דבר. זה אותו דבר, כאילו מה זה ביום יום זה קורה. לא? או אל תהיה פרייר, תקנה ככה וככה, מה בעצם אומרים לך, שאם אתה קונה, זה פרייר. מה זאת אומרת? נגיד, עניין של רגשות, אחד כלפי השני, אז זה לא מה נגיד לך, כאילו, זה לא... אתה מתכוון לומר האם אתה מתכוון לומר שבמערכת יחסים רגשית שמבוססת על ערכים אמיתיים, הדברים האלה לא רלוונטיים? משהו כזה, כן. אוקיי, בוא נדבר על זה בנפרד. אתם, מה אתם מה רוצה לומר? הוא ניסה לומר שאם יש מישהו שאתה מנסה לרמות אותו, אז יאללה, סבבה, אבל אם אתה רוצה שהוא יאהב אותך באמת, אז זה לא באמת. דבר על זה בנפרד. טוב, הבנו את זה? כן, יש לי שאלה. על זה? על הקודם? כן. כן. לא כל כך הבנתי את זה, איך אני בודק את עצמי? איך אני בודק את עצמי שאני חושב ככה... בכל פעם שיש לך ספק, נסה לחשוב, מה זאת אומרת איך אתה בודק את עצמך? תשאל את עצמך מה מרגיש לי יותר טוב, לחשוב ככה או לחשוב ככה? נגיד שיש לך ספק. את הנקודה הזאת, מה זאת אומרת? תבדוק, נגיד שיש לך ספק, האם לעשות ככה או ככה? לא. אתה לא יודע. תשאל את עצמך, אוקיי, מה ירגיש לי יותר טוב, להגיע למסקנה של לעשות או להגיע למסקנה לא לעשות? מה עשה לי יותר טוב? אז נגיד שאתה מגיע למסקנה שעשה לי יותר טוב, להגיע למסקנה לעשות. אז אתה אומר לעצמך, אוקיי, עכשיו בוא נבדוק מה האמת, אבל נבדוק יותר את האופציה של לא לעשות, כי אני יודע שאני משוחד לעשות. אתה מבין את הכוונה? אתה כאילו יודע כמה שאתה כאילו מרגיש שעשה לך טוב לעשות, ככה תחשוד יותר בזה שאתה חושב שצריך לעשות. אם יש לך שתי מחשבות,
אתה כאילו אומרים לך, תבדוק יותר, תהיה יותר ביקורתי, תהיה יותר ערני. תהיה יותר ביקורתי כלפי זה או לא? כלפי המחשבה, כן. כלפי המחשבה הזאת, כי אתה יודע ששיחדו אותך. אתה יודע שיש לך אינטרס, יהיו חשוב לך האמת, ויש לך פה אינטרס, אז תבדוק יותר את הצד של האינטרס. תחשוד בו יותר. אם כי זה בעיה קצת. מה? אם כי זה בעיה. זה בעיה שאתה אומר שזה בעיה, שאתה אומר שזה בעיה. זה עצמו בעיה. מתי יבוא יום שתגיד, עבורי כרגע זה בעיה? למה אתה אומר שזה בעיה? מה יש לך אתה? תגיד, לי כרגע נראה לי שזה בעיה. למה החלטת שזה בעיה? אולי זה לא בעיה, רק לך נראה שזה בעיה. זאת בעיה באמת. סתם, לי כרגע נראה שזה בעיה. רגע, שנייה. נו. קודם כל, על הערה, זה בעיה כי זה בעיה בשבילי. מה הבעיה? זה שלאחרים לא בעיה, מה אכפת לי? אז תגיד לי זה בעיה, אל תגיד זה בעיה. בסדר, אבל זה... אז מה הבעיה? עוד פעם, מה הבעיה? כל מה שאמרתי לך, מה בסך הכל אמרתי? אמרתי שאם אתה חשוב לך האמת, תהיה מודע לאינטרס שלך. מה אמרתי בסך הכל? כן. מה אמרתי?